טוב, אנחנו באמצע המסלול בדרך לג'אבל רם. באמצע המסלול? כן. מה כן? באמצע המסלול בקוב או באמצע המסלול בכלל? בכלל. מה? רוצים שתראו מה עשינו עוד היום? מאיפה באנו? באנו עוד למטה, לא? איזה גובה. אתה רואה את זה בהתחלה, אתה אומר? אין מצב שאני אהיה למעלה. ואז בא דודו בקשיחות, אומר, אילקס חבודי, שעתיים אתה על הפסגה. אז מה יש לכם להגיד עד עכשיו ש... עד עכשיו היה קל. תגיד לי, זה מסלול אחד או שלוש מה שעשינו? זה מה שיש לי לשאול. שלוש אי. זה שלוש, דודו? שלוש? שלוש אי. עשינו שלושים גם, כן. אבל היה גם מעל שלוש או זה רק אחרי שלוש? לא, היה גם ארבעים. כן? כן. עברת. תרשום שעשינו גם ארבע. טוב. אחלה. אז בוא נמשיך. אנחנו הולכים לשם. לאיפה? לשם. לא ברור. יש לך פטנט כזה, נקרא זום. לא ברור, כן, רק רואים שם. לא ברור מה יש מעבר לפינה. טוב, בוא נגלה. זה טוב לסיום.